יש נשים שכשהן מרגישות רגשי נחיתות ביחס לבן הזוג שלהם, שהוא מוצלח יותר, יפה יותר, מבלה יותר, נוסע יותר, יש לו עולם תוכן עשיר יותר, הן עושות את הטעות ומתחילות להגביל את צעדיו. אל תעשה את זה ואל תעשה את זה ותשקיע בי, ולמה אתה לא משקיע בי ואני, ותראה אותי, ולכן אני לא מרשה לך ולא אוסרת עליך ועשה לך פרצופים ומניפולציות. מה שאני מציעה לאותם נשים זה שבמקום להצר את צעדיו ולתת את ההרגשה שאת בגלל חוסר הביטחון שלך סוגרת אותו, אני מציעה לאותם נשים להתחיל לטפח את העולם הפנימי שלהם. זאת אומרת, אם הן מרגישות, למשל, שהוא נוסע לחול והן תקועות בבית, זה בסדר שגם הן ייסעו לחול. אם הן מתבאסות שלבן הזוג יש תחומי עניין ותחביבים ולהם לא, זו ההזדמנות שלהם גם לפתח את תחומי העניין שלהם ואת התחביבים שלהם. זאת אומרת, במקום להילחם בזה באמצעות תלונות, כעסים, הגבלה, אני מציעה להן להגביר את האור בתוכן, כדי שהן יהיו קודם כל יותר מעניינות בעיני עצמן, שהן לא ירגישו קורבנות. ואני מלמדת אותן לצאת מהאווירה של הקורבנות, של למה הוא עושה לי את זה, לאיך אני, או לאיך היא, מעלה את הערך שלה בעיני עצמה, ו... מתוך שכך, באופן אוטומטי, גם הערך שלה בעיניו עולה. כי תלונות וכעסים ושיחות יחסינו לאן ומה אסור לך ומה מותר לך, זה מרחיק. אבל ברגע שהיא משדרת שטוב לה עם עצמה, שהיא לא בתחרות עם אף אחד, שהיא חיה בשלום עם עצמה, שהיא מפתחת את העולם הפנימי שלה, בנוסף לזוגיות, בנוסף לילדים, זה עוצמה נשית שאף אחד לא יכול לעמוד בפני זה, כי זה הופך את הנשים האלה למקום של מנהיגות, למקום של לפתח את עצמם לטוב. וזה דבר שגברים מאוד מאוד אוהבים. הם אוהבים את הנשים פותחות, מעניינות, שמביאות את עצמן, לא בקטע של דרמות, אלא מביאות את עצמם, את הייחודיות, ומטפחות את המתנה הייחודית שיש להן, להביא לעולם, לילדים ולזוגיות. אז תכתבו לי קודם כל מה אתם חושבים על זה. תכתבו לי גם אם אתם מכירים זוגות או אנשים שפועלים ככה או פועלים ככה. ואתם מוזמנים לשמור את הסרטון, להיכנס לפרופיל שלי ולראות איך אני יכולה לעזור לכם, וכמובן לעשות לייק.